יש לא יענו. אין לי הרבה בטריה. די. זה הקלן שלי, זה קלן טוב. תיכנסו. מאוד מאוד טוב. אני אראה אנשים... יצא הקלף. יו. באמת, יצא הקלף. יש. והוא גם יצא. ואפשר לקבל אותו. עוד משהו אפשר גם לקבל אותו. יש, הוא מארנה 6, אני ארנה 7, וזה הפלאפון של אח שלי. יכול מאוד להיות שאני אקבל אותו. זה רר. זה לא כל כך קשה להשיג ררים. כמו זה גם רר, לא? כן, הוא אלכסר קולקטור. כמובן. זהו, וויזרד. כן, אבל אני כבר מחכה. אני יודע מה זה הקלף הזה. זה קלף... שתי ברברים תופסים כמו עיפרון כזה, ואז הם נכנסים בתור בית, ואז יוצאות שתי ברברים. זה טוב, האמת, אבל כמה טיפות זה לוקח, רשום? לא, עוד לא רשום. 4. 4 טיפות, זה זאת האמת. הברברים ככה, כמה עולים? כמה טיפות? 5 טיפות. כן, זה טוב. אולי נראה את המג'יקל או הסופר מג'יקל, נראה. אולי, לא בטוח. בחיים לא היה סופר מג'יקל. מג'יקל היה לי 3 פעמים. גיאנט שיש איזה גם 3, 4. זהו. אין לי שום לג'נדרי. אבל יש קלפים דווקא קצת שווים. אותם כאילו היה לנו שם, אבל קיבלנו איזה 225 בקלן צ'סט. זה ממש גרוע. אתם רוצים לראות את הקלן צ'סט שיצא לי? אז תכנסו לערוץ, קוראים אליי גיימר.